שבשבת זו קראנו בתורה ועשרת הדיברות ואתחנן אל השם, וקראנו בעניין קבלת תורה, ויש שינויים כמובן בין עשרת הדיברות של לוחות ראשונות לבין לוחות שניות, ואנחנו צריכים לזכור כל יום את התורה שהאדם לומד, כי אחר כך שואלים אותו. כתוב פסוק, ישמר לך, שמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, פן יסורו מלבביך כל ימי חייך. אז יש האמת שבגמרות, בהרבה מקומות, כתוב איזה עצות יעשה האדם כדי שיזכור את הלימוד. ולא רק זה, גם בעוונות הרבים היום מצוי הרבה שכחה, כי האדם טרוד בהרבה טרדות. וגם בעוונות הרבים נוסף על כל זה שיש היום מחלה שנקראת אלצהיימר, שאנשים חולים ולוקים במוח, קוראים לזה דמנציה וכדומה, כל מיני שמות שמצילנו. ומה יעשה האדם? להינצל מכל אלה. אז יש בתלמוד, יש הרבה עניינים וסגולות ורפואות שאדם יתנהג בהם בלימוד תורה, ובזה ינצל ממחלת השכחה. זה דבר חמור מאוד. אז יש לנו דבר ראשון, נפתח בפרשת השבוע, ששם רמוז הדבר. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם. והיה עקב, עקב, אפשר, יש כמה פירושים למילה עקב. עקב לשון סוף, עקב לשון עקבים, כלומר שאדם עושה עצמו כעקב, מתנהג בענווה, בשפלות, ושומע אלבונו ושותק, עקב תשמעו. על ידי זה זוכה שבאמת זוכר את התורה ויכול לומר אותה, כי שם בעולם האמת שואלים את האדם. תנא דבר רבי ישמעאל, בא מי שבידו תורה, אומרים לו מקרא, אתה יודע? אומר מקרא. בא מי שבידו מקרא, שואלים אותו מהי משנה, בא משנה, שואלים אותו אגדה, בא אגדה, שואלים אותו גמרא, בא גמרא, שואלים אותו מעשה מראשית, מעשה מרכבה, ועוד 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 ועוד, אין סוף לשאלות. יש שם איזה 30 קפסולות ששואלים אותו, עברת את כולם, ואם אין לו תשובה, מצב לא הכי טוב, לא נעים. אז מה עושים? והיה עקב תשמעון, אז רבותינו אומרים שאחרי שכתב רבנו, היה עליו השלום, אחד ממגורשי ספרד, רבי אברהם גביזון, מביא את דבריו הגאון החידה. הגאון החידה עליו השלום יאמר לשבחו, על כל גדולתו בתורה לא שכח את כל גדולי ישראל שהיו בדורות שלפניו, שכתבו חידושי תורה, ולא תמיד הדברים שלהם היו ידועים. אז יש לרבי אברהם גביזון, יש לו ספר, לא פחות ולא יותר, קרא לו עומר השכחה. פשט עומר השכחה, יש מצוות עשה, שאדם שזרע את השדה שלו, ואחרי שקצר אותה, הוא אוסף עומרים עומרים ושם אותם בשדה, כך מן הגם, ואחר כך חוזר ואוסף את כולם. אז כשהוא אוסף את כולם, אם הוא שכחת, כך כתוב פסוק, ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. זו מצווה גדולה מאוד, והיא מצווה נדירה, לא כולם זוכים אליה. אז הוא קרא לספר בשם עומר השכחה, ושם כתב על הפרשה שלנו, והיה עקב תשמעון, כותב רבנו אברהם גביזון,
זכר צדיק לברכה, שהיה סבל, היה ממגורשי ספרד, אמר, תדע שישראל עליהם השלום, ישראל אהובים, ישראל עוסקים בתורה, כשהם מתנהגים בענווה ובשפלות, אז זוכים על ידי זה שלא שוכחים את התורה, ולכן אמר, והיה עקב תשמעון. עקב, שעל ידי שיהיה ענב, יהיה פחות קפדן ויותר מרוצה לקהל, לאנשים ולחבריו, אז על ידי זה יזכור את התורה ולא יבוא לידי שכחה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה אומר, עוד מה הוא אומר, ידוע שיש במוח, אז ככה הוא כותב, במוח יש שלושה חלקים. המוח הקדמי זה צד הפנים, החלק הקדמי של הגולגולת, החלק המרכזי שזה בראש הגולגולת, והחלק האחורי שבגולגולת. כל אחד משמש למשהו בשביל המוח. החלק הקדמי, ככה הוא כותב, ויש שם כוח הדמיון. מה זה הדמיון? לא דמיונות שאדם ממציא וצריך לקחת, ללכת בית מרקחת, לעמוד בתור, לקבל תרופה. דמיון הכוונה שהוא חכם שמדמה דבר לדבר. הרי לא הכל כתוב בהלכה. אז הוא צריך להבין. כגון שכתוב התורה עברה, עברה אסורה. אז הוא מתחיל ללמוד איזה דבר שייך בו עברה, ובאיזה דבר לא שייך בו עברה. מה כן דומה, מה לא דומה. זה נקרא מוח הדמיון. איפה זה נמצא? הוא אומר, זה בקדימה. אחר כך, הוא אומר, יש מוח שנמצא במרכז, מרכז הראש, בגולגולת למעלה, כמו הר, שם למעלה בראש הגולגולת, במקום הגבוה, שם יש לאדם את המוח, מרכז המחשבה. שם זה המרכזייה, שם הוא חושב. כל המחשבות שבאות לו, או רעיונות, או תירוצים, או שאלות, וכן זה הדרך. כל מיני דברים שבאים לו ברעיונות, זה מבריק לו איזה רעיון בראש, זה בא בגולגולת למעלה. ומה עם המוח האחורי? הוא אומר למטה, מהעורף, במקום הנחת קשר של תפילין, הדלת של תפילין אנחנו שמים שם, בסוף הגולגולת, הקצה, הוא אומר שם נמצא מוח של הזיכרון. ולכן אמר, והיה עקב תשמעון. כלומר, אם תשים לב ותתבונן, שדווקא המוח הזה שהוא נמצא במקום פחות חשוב, הוא לא מקדימה ולא נמצא למעלה, אלא נמצא אחורה, דווקא המוח הזה הוא הכי חשוב לנו, כי הוא שם נמצא כל המאגר. שכל מה שלמדת, כל מה שידעת, כל מה ששמעת, כל מה שהקשית ותירצת, וכל שמות המחברים והספרים והכל, אתה רואה אדם שהוא זכרן גדול, יש לו מוח הזיכרון שנמצא בעקב הרבה מאוד. זה בא מהרבה מאוד ענווה. כשאדם מתנהג בענווה, עקב, ממילא הוא אומר, תשמעון, על ידי זה אדם זוכה, שזוכר את לימוד התורה. והאמת שלא רק לימוד התורה, גם עניינים של הכי פשוטים בבית. לא עליכם, לפעמים בן אדם שוכח. שוכח לאכול, או שוכח איך קוראים לו. יש כל מיני אנשים. וכן על זה הדרך. אז לכן אומר על ידי זה, שיהיה עקב, על ידי זה יזכה שישמעו. רבנו יוסף חיים עליו השלום כותב בפירושו לתורה, סליחה, לתלמוד בספר בניהו
יש לו גם בניהו, גם בניהו ידע. בספר בניהו רבנו יוסף חיים כותב על הפסוק, הורני אדוני דרך חוקיך ואצורנה עקב. אז הוא אומר שפירוש הפסוק, דוד המלך מתפלל, מבקש מהקדוש ברוך הוא, שיורה לו את דרך התורה. זאת אומרת, לא שייך להגיד, הקדוש ברוך הוא תלמד אותי תורה. מי אתה? הוא ילמד אותך תורה. ואפילו דוד המלך לא העיף לבקש בקשה כזאת. אנחנו יכולים לבקש, אני רוצה לפתוח כעת גמרא, אין לי מישהו שילמד אותי, אין בקרבתי איזה חכם שילמד אותי או שהוא לא פנוי, ואני רוצה ללמוד, אני רוצה להבין. אז בבקשה תורה לי את הדרך, לא את החוקים, אבל את דרך חוקיך. שאני אזכור להסתכל בראשי, להסתכל בארם מברטנורה, להסתכל באיזה פירוש, ששם אני אראה את הפירוש ואבין את חוקיך, את מצוות התורה, או שאני אסתכל בהרמב״ם, והדברים יהיו מובנים לי. הורני דרך חוקיך. אבל אחרי זה יש עוד בעיה. אז הבנתי. אבל אני בא הביתה, ואתה אומר, אני שכחתי מה למדתי, אני לא זוכר. הוא אומר, וצורנה, אתה רוצה לצרור את זה, שתזכור את זה בראש, שיכנס לך לתוך המוח, העקב. תתנהג בענווה, תתנהג בשפלות, כמו דוד המלך. דוד המלך היה, מה הוא אמר על עצמו? ואנוכי תולעת ולא איש, הרפת אדם זו ים. שלושה היו שהיה להם, היה להם ענווה, בהם סימנם אדם, אברהם, דוד, משה. אברהם אבינו אמר, הלו, מה אמר אברהם? גם הוא אמר אנוכי, ואנוכי עפר ואפר. אבל אחר כך דוד אמר, אנוכי תולעת אלו איש, משה רבנו הוא ואהרון, מה אמרו? ונחנו מה? כלום, ולא כלום, שום דבר. לכן הם זכרו את התורה. לכן אומר דוד, הורני השם דרך חוקיך. בבקשה ממך, אז מכאן ראינו, למדנו איך נזכה להיות שיהיה לנו זיכרון שלא חלילה נלקה, לא בדמנציה ולא ב... איך קוראים לזה? אלצהיימר, לא עליכם. איך זוכים לזה? על ידי שאדם מבקש מהשם שיראה לו את דרך התורה, איך להבין את התורה, וגם, ואחר כך הוא יתנהג בענווה ויצורנה עקב. אז זה יהיה צרור אצלו ויזכור את זה לתמיד, ולא לפרקים, ולא פעם ב, אלא תמיד. אומר, וזה לשון עקב תשמעון, אספה. אספה זה לשון עקביים, שעוון עקבי יסובני, זיכרונות של כל מיני דברים, זיכרונות, תשמעון. אז הוא זוכר, שמע הרבה שמועות, מה זה שמועות? לא שמועות מה שיש היום, שמועות יש בגמרא. אמר לו איזה שמועה, ככה אמר רב, ככה אמר רב חנילאי, ככה אמר רב ששת, רב זוויד, וכן על זה הדרך. אז זה והיה עקב, תשמעו. עוד יש בגמרא בסנהדרין, הגמרא שם מביאה בדף פה, יותר נכון. הגמרא שם מביאה על, הגמרא מדברת ואומרת לגבי תלמיד חכם, שאם הוא לא, מי זה נקרא תלמיד חכם? מי שיודע תורה. אבל יש בתלמיד חכם כמה סוגים. מי הוא זוכה שהוא בן עולם הבא? כך הגמרא שואלת, שלחו מיתם, איזה הוא בן עולם הבא? שיבה הגמרא, שייף עיל, שייף נפיק. זאת אומרת, נכנס יפה בשקט, בצורה חלקה לבית המדרש, ויוצא גם בשקט, בצורה חלקה, אפילו לא מרגישים בו שהוא נמצא,
וגריס באורייתא תדירה, כל הזמן לומד, אין לו דקה של בטלה. אבל זה לא מספיק, בסוף צריך עוד תנאי, ולמה מחזיק דיבותה לנפשי. כלומר, הוא יכול ללמוד, יבוא פה מהבוקר עד הערב, עד זמן ערבית. והוא כל הזמן למד בלי להפסיק רגע, ולא דיבר שום דבר, דבר בטל, עם שום אדם. לא משנה, אכל, לא אכל, שתה, לא שתה, אבל כל הזמן למד. למד ולא מחזיק בתוך הלב שלו, לא שהוא אומר לאחרים, אלא בתוך הלב, הוא אומר, אני לא למדתי כלום, אני לא שווה שום דבר, מה אני, איפה אני, איפה אבותיי, איפה רבותיי שהיו לפניי, כמה תורה למדו, איפה אני, מה אני למדתי. אם הוא עושה כך, הוא חושב על עצמו באמת כך, למה החזיק תיבותה לנפשי, זה זוכה להיות בן עולם הבא. וידוע, מה זה בן עולם הבא? שהוא בא לשמע, כעת למדנו. שואלים אותו והוא עונה. הוא אומר להם דברי תורה. זה גריס, שעיף עיל, שעיף נפיק. אז הנה למדנו עוד שיטה, עוד דרך, איך זוכים להיות אנשים שזוכרים ושיודעים, לומדים, מבינים טוב, וגם זוכרים את הלימוד. זה עניין גדול. דבר נוסף, כתוב פסוק במשלה, תחילת משלה, הוא מתאר את התורה כמה היא חשובה, הוא אומר עליה חצבה עמודי השבעה. פשט, הגמרא אומרת שהתורה יש לה שבעה עמודים. איפה? זה כמו שבעה חומשים. איפה יש? הרי רק חמישה. אלא יש לנו בראשית שמות, ויקרא, זה שלוש. אחר כך במדבר הוא נחלק לשלושה. במדבר, באמצע הפרשה, יש שם נונין הפוכים, נכון? שם כתוב, פסוק, ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה. יש נון הפוכה. ואחרי זה עוד פסוק, ובנוחו יאמר, שובה אדוני אבות אלפי ישראל. ויש שם נון הפוכה. אז זה נקרא פרשה, זה חומש בפני עצמו. אז מה שלפני זה חומש, מה שבאמצע עוד חומש, מה שאחרי עוד חומש. שלושה חומשים. אז זה נהיה שש. וחומש דברים שהתחלנו אותו, ברוך השם, עוד לפני שבת שעברה, חומש דברים, ביחד הם שבעה. הצבא עמודיה שבעה. אז זורש שם, מה זה הצבא עמודי השבעה? הוא אומר, אם תספור את המילה שבע, אבל איך תספור? לא אחד ואחר כך שתיים, ואחר כך שלוש, לא. תיקח שבע ספרות, ולכל אחד תכתוב את הספרה שלו. ספרה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. תעשה סך הכל. כמה יצא לך? אחד ועוד, בוא נעשה את זה יחד. אחד ועוד שתיים, כמה יצא? שלוש. ועוד שלוש? שש. ועוד ארבע? עשר. ועוד חמש? חמישה עשר. ועוד שש? עשרים ואחד. עוד שבע? 28. זה נקרא מספר קדמי. לשון הקבלה קוראים לזה מספר הקדמי, שאני סופר אחד ואת השני ואת השלישי, אז אני יוצא לי 28. מה זה 28? כוח. פסוק אומר, ועתה יגדלנה כוח אדוני. כך משה רבנו אומר, כאשר דיברת לאמור, זה כוח השם. אומר, זה הכוח של התורה. אז על ידי שבעה, הצבא עמודיה, שבעה, יוצא כוח השם, שכוח של התורה. אז עכשיו מה הקשר? הוא אומר, תראה, כל התורה כולה מחוברת יחד. יש פסוק בתהילים, הרבה פסוקים משמע, איזה רמזים יש בתהילים, לכן תדעו, אין כמו קריאת ספר תהילים. אנשים, יש טיפשים
יש להם ספר תהילים ביד ומחפשים מה להתפלל, מה לקרוא. יש לך תהילים, תקרא תהילים. אתה לא יודע מה התהילים עושה, מזמר עריצים, זה נקרא זמירות. בחינם אנשי כנסת הגדולה היו נביאים קדושים. הם בחרו פרקי תהילים לשים לנו בתוך התפילה. שחרית, מנחה, ערבית, שבת, חול, ראש שנה, כיפור. יש לנו מזמורי תהילים, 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 כל הזמן תהילים. מה יש בתהילים? יש פסוק, פלאות עדבותיך על כן נצרתם נפשי. אומר הגאון רבנו יוסף חיים, אני מגלה לך סוד על פי רבנו הארי, שאם אתה רוצה לזכור את התורה, תזכור את הפסוק הזה. פלאות עדבותיך, אפילו תגיד אותו 7 פעמים. פלאות עדבותיך על כן נצרתם נפשי. פלאות עדבותיך על כן נצרתם נפשי. פלאות, נו אתם אומרים? פלאות עדבותיך על כן נצרתם נפשי. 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 לא שומעים. פלאות עדבותיך על כן נצרתם נפשי. אומר, מה יש שם? אומר, פלאות, מה הפלאות? אומר, התורה מתחילה באלף ומסיימת בתף. זאת אומרת, האלף בית, שזה התורה, התורה יש בה רק אלף בית, אין יותר מאלף בית. אלף עד תף. אז זה מתחיל באלף, מסיים בתף. תראה אלף, אם אתה אומר אלף השם, אלף, אלף למד פה. ותו, תו וו. תחבר אותם יחד, יהיה פלאות. פלאות, פלא, זה אותיות א'. אחר כך יש לך וו תו, אחריו, אות, שזה וו תו, זה תו. פלאות עדבותיך, אם אתה מחבר את כל האותיות יחד, על ידי זה נצרתם נפשי. ואיך? על ידי ועתה יגננה כוח השם, שאתה לוקח את כל התורה כולה, שהיא 5 עמודי תורה. וה5 עמודי תורה הם למעשה 7 עמודים, ואתה סופר את 7 עמודים. אתה סופר 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 ועוד 6 ועוד 7. ביחד אתה מקבל כוח, ויש לך כוח לזכור. פלאות עדבותיך, על כן נצרתם נפשי. אז אולי גם זה סגולה, אם אדם שכח את המפתחות או שכח אני יודע מה, רוצה לדעת איפה זה, יגיד פלאות עדבותיך. על ידי פלאות יהיה לו נפלאות, תזכור, ימצא את מה שהוא איבד. זה דבר גדול. אבל יש עוד דברים. יש עוד דברים, הגמרא במסכת עבודה זרה, מרבה לדבר שם על לימוד תורה. הרבה מאוד סוגיות יש שם. שם בעבודה זרה בדף י"ט, הגמרא אומרת שצריך האדם, צריך האדם להיזהר מאוד כדי לא לעשות את התורה חבילות חבילות. מה זה חבילות חבילות? אם הוא עושה חבילות חבילות, מתמעט. זאת אומרת, הוא עושה קבוצה של לימוד. הוא לומד ביום, נגיד, יש לו, הוא לומד קבוצה תנ"ך, אחר כך הוא לומד קבוצה משניות, אחר כך הוא לומד, נגיד, הלכה, אחר לומד גם גמרא, אחר לומד גם משניות, אחר לומד גם זוהר. אז כל מה, חבילות חבילות, בסוף אין לו ביד כלום. אלא הוא צריך ללמוד במשך כמה שעות, ללמוד איזה לימוד מסוים, ולהתמיד בו כמה שעות, ולחזור, לשנן, ולחזור, ולחזור, ולחזור. אז זה לא חבילות, הוא עושה מצוות כמו שצריך, בצורה מורחבת, בצורה יותר עמוקה ויסודית, אז הוא זוכר את הלימוד, ולא עושה חבילות חבילות, זה הוא רוצה מהמין הזה, כמו חנות שמוכר כל מיני חפצים, אז כל אחד רוצה איזה חפץ אחר. הוא מוציא כזה וכזה וכזה וכזה, אז הוא יכול לשכוח בין החפצים, הוא שוכח מה יש לו. זה נקרא חבילות חבילות. לא עושים מצוות חבילות חבילות, ולא בלימוד תורה חבילות חבילות. זה דברי הגמרא שם במסכת עבודה זרה. אז הוא אומר שזה העניין, שאם הוא עושה חבילות, אז הוא מפסיק,
מה פירוש? נגיד, בין ספר לספר הוא מפסיק. אז באמצע מישהו שואל אותו שאלה, הוא מדבר, פתאום הוא נזכר, הוא לא טלפן הביתה, פתאום הוא נזכר צריך לקנות דגים, אז הוא מצלצל לחנות דגים, פתאום הוא נזכר מאיזה דבר, לחמניות, אני יודע מה, פתאום הוא נזכר מעוד דבר, הוא צריך צ'יפסים, אחר כך הוא צריך פיצות לערב, שאלה אם יש, מזמין, ועוד, אז זה חבילות, חבילות. התורה נהיה בין, עושה הפסקות, הפסקות בלימוד, ואז אין בידו כלום. בערב, מה למדת? פותח את ידיך. לא יודע כלום. אין שום דבר. מעניין, תמיד ביום ראשון יש שר השינה שולט פה. בפרט באזור מרכז. מה רצית לשאול? תשאל. שכל דבר, כן, חוק לישראל זה הכי טוב, זה בבוקר. בבוקר אתה צלול, אחרי שישנת בלילה, אף אחד עוד לא הרגיז אותך, לא שמעת חדשות, אתה לא יודע מה יש עם הקורונה, לא פגש אותך שוטר, לא פקח, לא אף אחד. אתה יושב, לומד חוק לישראל, זה גן עדן. אבל הוא מדבר במשך היום, שהוא לומד חצי שעה זה, חצי שעה זה, לא נשאר ביד שלו כלום. מגע בעצמך, האדם יושב לומד, חצי שעה לומד הלכות, חצי שעה לומד דרשות, חצי שעה מוסר, חצי שעה אני יודע מה, בסוף אין לו כלום ביד. זה לא סדר של לימוד. לימוד צריך ללמוד לפחות שעתיים, לימוד מסוים, זה נקרא שעתיים. למה? כך כתבו הפוסקים, שבשעה הראשונה אני רק מתחיל את הלימוד. אני נכנס ללימוד, בשעה השנייה אתה לומד. אז זה נקרא לא לעשות חבילות חבילות. אבל חוק לישראל זה מצוין, כי אני רוצה ללמוד ביום, הכתוב ישלש לימודו, אז הוא לומד גם זה וגם זה. אז זה נקרא לומד מצוות, חבילות, חבילות. ואז מה קורה? באמצע הוא מפסיק, הוא מסיח דעתו. כמה שהוא מסיח דעתו, הולך לחפש את הספר השני, מישהו לקח אותו. אז הוא הולך לחפש, מפסיק. מפסיק פה, מפסיק שם. אז ההפסקות האלה מטרידות את המוח. וידוע שהטרדת המוח זה אחד הדברים שמביא שכחה. מה אמרת? הרב? כן. בטח יש לך שאלה, נו, דבר. מה אתה מדבר? אני לא שומע אותך, אתה לא אכלת היום. דף יומי. אני לא יודע. אני לא מלמד דף יומי. אני לא יודע. צריך ללמוד שעתיים. צריך ללמוד גם גמרא, אבל שעתיים, לא ככה, הוא למד, הוא אומר שהוא למד דף יומי, אני לא יודע, בשמיים יודעים מה הוא למד. הלכות זה דבר גדול, אדם לומד הלכות, הוא יודע, אז הוא לומד הלכות, הלכות שבת, הלכות בורר, הלכות צוחת, הלכות מתיר, כושר ומתיר, הלכות צובע, אז הוא יודע, הוא בקיא בהם. זה נקרא הלכות, זה נקרא שלא לעשות מצוות חבילות, חבילות. לא תעשה את התורה שלך חבילות, חבילות. אז זה פלאות את דבותיך. הנה ראינו. אחר כך אומר גם, תדע שאם יש לנו במשנה, במסכת אבות, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. אחד מהם כתוב, הכתב, והמכתב. מה זה כתב ומה זה מכתב? כתב זה פשוט, שאל ילד אפילו, יגיד לך א' ב', כתב איך כותבים א', איך כותבים ב', איך כותבים ג', וכן על זה. אבל מה זה מכתב? איזה מכתב? למי? מה מכתב? אז יש עליו השלום רבי דוד בן שושן, היה לפני 500 שנה גם הוא כותב
מכתב זה דיבור. זאת אומרת, ביום שישי שנברא העולם, נגזר מה יהיה הכתב, נקבע הכתב, זה א', ואיך מבטאים את א'. אומרים א', וזה כותבים ב', אומרים ב', והוא אומרים ג', ואומרים ד', זה נקרא מכתב. אני מפענח את הכתב, זה פירוש מכתב. ככה הוא מבאר שם. זה אומר, מה העניין מכתב? ואיפה ראיה שמכתב זה דיבור? ומכתב זה כתב. אומר, לא, מכתב, יש בה, תראה בישעיה, מכתב לחזקיהו הנביא, לחזקיהו המלך על חלותו. מכתב לחזקיהו, לא ראינו שהוא כתב, הוא התפלל. אומר, כן, מכתב פירושו קריאה, שהוא קרא משהו, התפלל. אז הנה רואים מכתב שכתוב במשנה, הכוונה דיבור. הוא קרא מה שכתוב, דיבור. זה אומר וידוע שצריך, אם אתה רוצה לזכור את הלימוד, אחד הדברים, לרשום. למשל הוא שוכח דברים, הולך למכולת, מה הוא עושה? לוקח רשימה. יש כאלה, הוא עומד בסופר, חוסם את הדרך. והוא בן פורת יוסף אכל בשבת 3 סירים של חמין. וואו וואו וואו, אין מעבר. הוא עוצר באמצע השביל, והוא מצלצל הביתה. פעם הוא מתנדד, פעם הוא נשען על הצד הזה, פעם על הצד הזה, אין מעבר. אתה צריך לעקוף, אתה לא יכול לעבור. ואז הוא שואל מה צריך לקנות ומה עוד. עכשיו אומרים לו איזה 7-8 דברים, אז הוא זוכר בקושי את השתיים האחרונים. את הראשונים הוא לא זוכר, עוד פעם הוא חוזר. אז צריך לחזור. אז מה צריך כן לעשות? תרשום. לפני שאתה יוצא מהבית, תרשום, תגיד, א', ב', ג', אני צריך לקנות זה וזה וזה. ותבוא, מצאת, מצאת, לא מצאת, עוד יותר טוב. זהו. אז זה מכתב, ככה האדם זוכר. ואיפה ראינו? אומר יש רמז, כי נעים, כי תשמרם בבטנך. איך כי תשמרם בבטנך שלא תשכח? ראשי תיבות, כתב. כי תשמרם בבטנך, כתב. וכן ראינו שרבותינו לימדו אותנו, וקנה לך חבר. אז דרשו, וקנה וקנה. בזמנם, מה זה בזמנם? לפני 60 שנה, היו כותבים בקנה. לא היה עתים. עתים זה התחיל לפני 60 שנה. היה לפני זה את בירו, את נובע. אבל העתים האלה, זה התחיל ב-60 שנים האחרונות. זוכר שהייתי ילד קטן, אז היה קולמוס, היו טובלים אותו בדיו, היה כסת דיו בכל בית, בכל חדר, בחדר של המנהל, או שם היה כסת עם חותמת ועם כזה ספוג. למה היו כותבים? אז הדיו רטובה על הנייר. אז אם אתה הופך את הנייר, הוא נמחק מה שכתוב. אז הוא עושה עם הספוג, הוא מייבש את זה, אז הוא כותב, לוקח קנה, מטביל אותו בדיו ורושם. אז זה קנה לך חבר לכתוב. אדם כותב, אז הוא זוכר. הוא אפילו אומר, ידוע, אפילו הרופאים היום אומרים לאנשים האלה, לא עליכם, שהם שוכחים, אומר, תגיד לעצמך, לפעמים אדם קם, יושב, לומד, באמצע הלימוד, הוא קם, הוא צריך להביא איזה ספר. הוא קם, ניגש לארון הספרים, אומר, רגע, אני לא זוכר, איזה ספר אני מחפש? לא זוכר, חוזר. אז מה צריך לעשות? כשאתה קם, תגיד, אני צריך מחזיק ברכה. ספר מחזיק ברכה. סימן קוף למדלת. זה אומר, מחזיק ברכה, קוף למדלת. ישר, ניגש לארון, איפה הספר הזה? לוקח אותו ופותח איפה הוא צריך. זה הכי טוב. כשאדם רוצה לקחת איזה משהו, אדם עסוק, בפרט אדם שהוא טרוד הרבה.
אז זה לא, זה קורה גם לאדם צעיר. קורה שהוא שוכח. אז איך הוא יזכור? יגיד בפה, יוציא בפה. כי נעים, כי תשמרם בבטנך, או הוא קנה לך חבר, וקנה לך חבר. אז יזכור, על ידי זה הוא זוכר. והוא יכול לזהו, לדעת. לכן אמר, שדוד המלך אומר לנו, שמאיכן היינו יודעים מה? אם לא היו לנו ספרים, איך אמר דוד, עת לעשות אדוני הפרו תורתך? בקשר למה אמר את זה דוד המלך, אה? הוא אמר את זה, התורה שבכתב, אתה רשאי לאומרה בעל פה. אז אם אני רוצה להגיד פסוקים שכתובים, אני צריך לפתוח את הספר ולקרוא מתוך הספר. ודברים שבעל פה אתה רשאי לאומרה בכתב, זה המשניות, התורה, הגמרא, ההלכות, הפוסקים, צריך, זה תורה שבעל פה. אז איך כתבו אותם בספר? אומר דוד, את לעשות אדוני, הפרו תורתך. עד הדור של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, לפני החורבן של בית שני, עדיין היה זיכרון לבני אדם, והיה האדם לומד בבית המדרש יום שלם, חוזר לבית, זוכר את כל המילים, מהבוקר עד הערב, כל מה שהוא קרא. לא צריך חוזר על זה, יודע אותם בעל פה. אבל אחרי זה באו הרומאים ממח שמם, חריבו לנו בית המקדש, פיזרו את עם ישראל בכל מיני מקומות, והיו מתחבאים במערות, בנקיקי הסלעים, והולכים להרים ולגבעות, ולימים ולנהרות, ושם לומדים, ברייטה. מה זה ברייטה? ברה, יוצאים בחוץ. לא היו בבתי המדרש, לא היה בתי מדרש, היו הורגים אותם, הנה הרגו את כל 10 הרוגי מלכות, בגלל שהיו מרביצים תורה בישראל. אז היו לומדים תורה בהחווה. אז לא היה, היה תרדות. מה עשה רבנו הקדוש? בא וגזר, אמר, אני נשיא ישראל, עת לעשות השם, הפרו תורתך. דברים שבעל פה, אתה רשאי לאומרה בכתב, בוא נכתב משניות. והוא התחיל הראשון. הוא הספר הראשון שנכתב בעולם, חוץ מספר תורה, שזה כתב אותו משה רבנו. זה תורה שבכתב. אבל תורה שבעל פה, ספר ראשון שנכתב בעולם, זה משניות. כל השישה סדר המשנה, ולנו יש רק 6. הגמרא אומרת, לא, היה 800 ספרי תורה, סדרי משנה. ויש אומרים 700. 800 סדרי משנה. ואנו, אין לנו אלא 6. מי היו? יהודה בן תמה, חבריו, היו יודעים לגרוס בעל פה 800 סדרי משנה. ואנו, אין לנו אלא 6. אז זה עת לעשות השם, הפרו תורתך, כתבו. אומר, ונס שכתבו את כל הספרים, מכל הדורות. דור אחר דור כתבו. אחרי זה הלכות, בא ריף כתב, בא הרמב״ם כתב. אם לא היה כותב הרמב״ם, מאיפה היינו יודעים את כל מה שהוא כתב? אם לא היה כותב הרשב״ם, מה היינו יודעים מה שהוא כתב? אם לא היה כותב מרן הבית יוסף, מה היינו יודעים מבית יוסף? אם לא כתב שולחן ערוך, מאיפה היינו יודעים היום שולחן ערוך? מה, היינו זוכרים בעל פה? אחד היה אומר כך, אחד היה אומר כך, ורוב הספר היה נשכח. אז הנה כל הספרים כתובים, כל הספרים מסודרים, כל הספרים מדויקים ומוגעים, ואתה יודע אותם, אז הנה אתה זוכר. על ידי זה אתה זוכר את מה שכתבו לנו. ועוד דבר הוא אומר, תדע, אתה רוצה לזכור? תלמד תורה כשאתה צעיר. מה זה צעיר? אז בא אדם, אומר לי, רגע, אבל הרב, אני בן 80. מה, אני לא אלמד תורה עכשיו? ומה שאני אלמד אני לא אזכור? לא, תגיד אני צעיר, אם תרגיש שאתה צעיר, ואני, יש לי כוח, ואני בא עם כל המרץ, לפעמים יש ילד אפילו, אבל הוא אומר ככה בלי החשק, לא, הוא לא זוכר משהו לבד.
אני לא יודע מה הוא מדבר בכלל. הוא מגמגם. אבל יש לפעמים זקן, בא בימים, אבל לומד בעוז, לומד בכוח, משמיע לאוזניו. אז זה נקרא בצעירותו, או בתחילת היום, שהוא צלול, אחרי שהוא קם מהשינה. אז הוא בריא, הוא חזק, הוא אמיץ, הוא משקיע את כל הכוחות שלו בלימוד, אז הוא זוכר את הלימוד. זוכר, צריך להיות צעיר. ועוד דבר, אומר ללא הטרדות, לא ללמוד עם הפרעות באמצע. מה זה? אז איך אפשר? הרי יש אדם שיש לו הפרעות, מה יעשה? יש לו בני בית, לא עליכם, אחד חולה, אחד בעייתי, אחד כך, אחד כך, אז הוא נזכר מהם באמצע הלימוד, זה מבלבל אותו, זה מטריד אותו. תדע לפני שאתה פותח את הספר, לפני שאתה מתחיל שיעור, לפני שאתה מתחיל ללמוד, להתנתק מכל מה שיש מסביב, ובטח מהטלפונים גם, מכל מה שיש סביב, להתנתק לחלוטין, ואני נמצא כל כולי בתוך הלימוד, אז תזכור את הלימוד שאתה לומד. על ידי זה, בלי הטרדות, הוא לומד. יש לנו גמרא בתענית, לפיכך זכה חנה שיכתבו בו ספר תורה. הלא רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי אמר, לעולם יהיה אדם רך כקנה ועלה קשה כארז. אומר, צריך להיות איש רך שמתרצה לאנשים, שמסביר פנים לאחרים, רך כקנה. הקנה, תראה הקנים, יש, אם ראית פעם איפה שיש קנים, כשבא הרוח, כל הקנים שוכבים בקרקע. אז אתה אומר, די, אין קנים. מה אין קנים? תחכה רגע, עובר את הרוח, חוזרים, הנה הקנה, הוא לא קורא כלום. אבל הארז בלבנון, נמצא הארז שם, חיזבאללה, בא הרוח, עוקרה אותו והופכה אותו על פניו. לא שווה כלום. אז רך כקנה זה שווה. ולכן הגמרא ממשיכה ואומרת, ולפי כך זכה הקנה שכותבים בו ספר תורה. אז זה שאדם רך כקנה, אז הוא זוכה שהוא קונה את התורה. יש עוד דבר מאוד מעניין בקשר לקנה. יש זוהר. בתיקוני הזוהר, תיקון כוח, גם כן כוח, שם הזוהר אומר, קנה זה קנקן, וקנקן זה הלב. הלב של האדם נקרא קנקן. למה? כל הזמן עובר דם מהחדר השמאלי לחדר הימני. כי כל אדם מתאסף בחדר השמאלי, ואז הוא מעביר לימני, הימני מחמצן אותו, מזקק אותו, ומעביר אותו על האיברים. ועוד פעם הוא שואב, זה משאבה. בדקה וחצי, הלב, שהוא כזה קטן, כך קטן, הוא אוגר ומזקק ומסנן 15 ליטר דם. אתה יודע מה זה? זה דבר שמשגע את כל הרופאים בעולם. איך הלב עובד? זה מעשה ידי השם. אז זה אחד... לכן הוא אומר, תלמד מהקנקן, שזה הלב. לכן אמר, קנקן. יש שם שני קנים, שני חדרים, ויש גם העלייה למעלה. יש עלייה עליונה, עלייה ימנית, עלייה שמאלית, אבל עיקרם שני קנים, שאחד הוא שואב את כל הדם מכל האיברים, והוא מעביר אותם לימני, והימני מזקק אותם, הוא מחמצן אותם, שם להם חמצן, ומעביר אותם, והם זורמים בזרם לכל האיברים. ואם חס ושלום, יש איזה מעצור בדרך, אוי ואבוי. ישר צריך שם ישמור, שלא תדע. תראה מה זה סגולה. אומר, ועוד סגולה, להיות תמיד בתורה. תמיד, תמיד, תמיד. לא להפסיק. אתה יודע, אדם עושה הפסקה, הוא עושה כעת, איך זה נקרא?
בין הזמנים, איזה בין הזמנים, היה זמנים בכלל? בין הזמנים. שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, לא אמר לו בין הזמנים. בין הזמנים, איזה דבר חדש יצא, בני ברק המציאה לנו בין הזמנים. פה בירושלים מעולם לא ידענו מה זה חופש בין הזמנים. למדנו באופן רצוף כל הקיץ. בקושי בטו באב היו הולכים לטייל בה, אולי הולכים לים. זהו. זהו. לא יותר מזה. אז בין הזמנים אומר, תדע הלב, יש מצב שהלב הולך לבין הזמנים? אדם ימות. אם הלב מפסיק את הפעימות שלו, לדקה, כבר השם ישמור. ואתה אותו חיוור, את הבן אדם חיוור, די, אין דופק. צריך לעשות לו את הלב. והלב, מאימתי הוא מתחיל לעבוד, אתה יודע? מאימתי? מרגע, בהיריון, בבטן האימא, מארבעה שבועות הראשונים. שבוע הרביעי מתחיל הלב לפעום, יש לב. אחרי שבוע הרביעי חייב להיות דופק. אין דופק, שולחים אותה לבדיקות. עושים אולטרסאונד, עושים, אני יודע מה, השם ישמור. והלב פועם בלי הפסקה עד בוא המשיח. ועד בכלל. לא מפסיק רגע. תמידי. אז זה מראה לך לאדם ללמוד תורה בתמידות. אתה שומע אותי? הוא ישן כבר שעתיים. אז הוא אומר, צריך ללמוד תורה תמיד. ואיפה לומדנו שלב עובד תמיד? איך כותבים לב? למד ב'. איך אומרים למד? למד מם דלת, נכון? ואיך אומרים ב'? ב' יוד תו. מה יש בתוך לב? אותיות לב? מם דלת ויוד תו, שזה אותיות תמיד. תמיד. לכן הלב פועם תמיד. הוא לא מפסיק אפילו רגע. אז זה שהוא אומר, הסרתי פעימה. סתם קשקשן, איזה הסרתי פעימה. לפעמים הוא עובד מהר, לפעמים הוא עובד לאט, זה קורה. אבל הסרתי פעימה, איזה הסרת, מה הסרת? הקדוש ברוך הוא שומר על הלב כל הזמן, והלב עובד. הוא ישן, הלב עובד. הוא אוכל, הלב עובד. הוא מדבר, הלב עובד. הוא לומד, הלב עובד. אוכל, הלב עובד. אוכל חמין, הלב עובד. אוכל פיצה, הלב עובד. כל הזמן הלב עובד. אז זה לדעת, ללמוד, לא להפסיק ללמוד תורה, אפילו רגע. תראה דוד המלך, עליו השלום, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא מודיע לאף אחד, הוא אמר, הודיעני השם קיצי, הוא יודעת מה היא ידע, מהדל אני, הוא רצה לדעת מתי הוא ימות, אמר לו, אני לא מגלה לאף אחד, אמר לו, טוב, הוא מידעת ימי מהי, תגיד לי באיזה יום בשבוע, אמר לו, בשבת. אז כל שבת מה היה עושה דוד המלך? לומד תורה בלי הפסקה, מבוקר עד ערב. הולך איתו לידיים, לומד. חוזר מנטילת ידיים, לומד. מגיע המוציא, ברך המוציא, גמר, לומד. והסעודה כל הזמן לומד, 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 מסתכל בספר. כל הזמן לומד, לא מפסיק. ואז הגיע הזמנו ביום שבת ללמוד, ובא השטן, לא יכול לקחת את נשמתו. ואז עשה מה שעשה, עשה לו רעש בחוץ, בפרדס, היה רעש עם העצים, יצא לראות, נפלה המדרגה, ואז הוא ראה, והלך ביום שבת, היה חג השבועות. אז מכאן האדם ילמד להתמיד, לא להפסיק. לא להפסיק בכלל את לימוד התורה אפילו רגע. עוד דבר, הגמרא בעירובין אומרת, מהי דכתיב? תכתוב את ספר התורה הזה, שימה בפיהם
מה זה סימה? אומרת הגמרא, למה לא אמרת שים אותה, סימה בפיהם? סימה, סימנים בפיהם. כלומר, הגמרא אומרת, אחד השיטות לזכור את הלימוד, לעשות סימנים. כמו ראשי תיבות, או כמו צבעים, או כמו מספרים, או כמו כל מיני דברים. תגיד, למשל, אני למדתי הלכות שבת, אז אומר, רגע, אני למדתי היום 42 סעיפים. יאללה, צריך לזכור את כל ה-42. מתחיל 1, אמרת 2, אמרת 3. אז ככה הוא חוזר עליהם, והוא יודע, יש לו סימנים. והוא שם סימנים לכל סעיף, הוא שם לו שם מסוים, ואז הוא יודע את השמות, ולהם זיכרון, מחדד את הזיכרון. ואז על ידי הסימנים, הוא זוכר. לכן תראה בגמרא הרבה פעמים שיש שם סימנים. יש אותו דבר, הגמרא אומרת, שאיך אדם זוכה ללמוד, זה כבר גמרא בברכות. עד כאן דיברנו במסכת עבודה זרה. גמרא בברכות אומרת, שאיך אדם זוכה ללמוד, כתוב בפסוק, והיה אם שמוע תשמע, מצוותיה שאנוכי מצווה אתכם, למה אמר שמוע תשמע, למה כפול, שמוע תשמע. אלא שמוע בישן, תשמע בחדש. אפילו שכבר למדת את הסוגיה הזאת, תחזור עליה עוד הפעם ותלמד אותה שנית. ועל ידי שאתה חוזר, אתה זוכר את מה שלמדת. שמוע תשמע. שמעת בישן, תשמע בחדש. אז אומר שמוע תשמע, אומר תדע שזה, לכן פירה שם עליו השלום, היה רבי יהודה אריה דמודנה, אתם זוכרים אותו? הוא היה לפני 400 שנה, מגדולי הרבנים באיטליה, חכם עצום, בקי ב-17 שפות על בוריים, רופא גדול, תלמיד חכם אדיר, שזכר כל התורה הייתה מונחת בתוך קופסה בראש, כל התורה, עם כל הפירושים. אז הוא כתב באחד מספריו, הוא כותב שם, הוא כתב בספר שלו, שמוע תשמע, הוא כתב משפט, שהמשפט הזה, העתיקו אותו כולם, ולא יודעים מי כתב אותו, זה הוא כתב אותו. הוא כתב, הדור הדור, ואל תצטרך לבלדור. ידוע שיש מין שורש, שורש עץ, שגדל במדבר. בעיקר נמצא בארצות הודו, בארצות המזרח הרחוק, שנמצא שמו בלדור או פלדור, זה אותו דבר, זה שורש. ואם אוכלים מהשורש הזה, אז נהיה לאדם זיכרון נפלא, הוא לא שוכח את מה שהוא לומד. אבל זה מסוכן מאוד, כי אם הוא אוכל מזה קצת יותר, אז יכול לקבל שיתוק. ויכול גם לא עליכם למות. אם הרב חידה ידוע, כך מסופר עליו, שפעם אחת הוא היה יושב לומד אצל בבית עם החבר שלו, כי צריך ללמוד עם חברים, קנה לך חבר. היה לומד, מי זה היה החבר שלו? רבנו יום טוב אלגזי, הענק שבתורה. הוא היה בן גילו של הרב חידה בירושלים. היו יושבים לומדים, והיו רעבים, לא אכלו כל היום. ואימא שלו, אביו של רבי יום טוב אלגזי, מי זה היה? הרב שלמי ציבור, רבי ישראל יעקב אלגזי, בעל שלמי ציבור ושלמי חגיגה, אמת ליעקב ועוד, כתב כמה וכמה ספרים בהלכה. היה בקי גדול בהלכה. אז הוא שלח את אשתו, אמר לה שתלך לשדה, תמצא איזה עשבים, ירקות, תעשה להם מרק ירקות, סלט. אז היא הלכה, אספה עשבים. בין העשבים היה עשב של הפלדור. והיא שמה אותו בתוך הסלט, והם אכלו. היא ידעה שזה העשב? לא כתוב, זה אני מסופק, אם היא ידעה או לא. והיא שמה, זה היה בתוך הסלט, והרב חידה אכל, הוא הרגיש בטעם משהו, ואחרי זה השתתקה לו אצבע הקטנה של היד.
וכתוב שעד סוף ימיו לא היה יכול לקפל את האצבע. אבל הוא נהיה מאז בעל זיכרון נפלא. זה פעל במוח. אז כך אומרים שהיה, אומרים שהיה במשך הדורות. אמרו על כמה גדולי ישראל, הדורות שעברו, שעסוקים. זכותו תגן עלינו, היה מקובל גדול. רבי יעקב קצין, הוא היה חולה. היה חולה וסבל מהלב הרבה מאוד. בגלל זה הייתה לו פגיעה במוח והיה צריך לטפל בו. אז הוא ידע שאחד הדברים זה טוב לקחת בלדור, אבל לא יודע כמה המינון של זה. והוא היה צעיר, בן 24, בדיוק אחרי הנישואין שלו. אז הוא לקח. הוא לקח ונהיה בעל זיכרון גדול. אחרי זה הוא סבל הרבה מאולקוס במשך 10 שנים, עד שהיה צריך לנסוע לצרפת לעשות ניתוח. אז אמרו לו הרופאים שזה בגלל זה. זה שרף לו את המעיים וגרם לו מה שגרם. אבל זהו, אז הוא אכל. אומרים שגם מולה ארי חיימוף, עליו השלום, היה גר פה, הרב של הבוכרים, היה גאון גדול, אתם זוכרים אותו, לפני 40 שנה עוד היה פה, היה בא לכאן, למוסיוף. לפני 40-50 שנה, תמיד חכם עצום היה, הוא למד אצל רבי עזרא עתיה, היה חבר שלו. אז הוא גם כן אכל מזה, וגם הוא קצת זכר, זה השפיע עליו קצת לטובה. ולא יודע, אומרים כך, אבל רבי יעקב קצין זה דבר ידוע, והיה, מה היה עושה? אז היה הולך, קורא את כל הספרים שיש בארון, זכר אותם בעל פה. איך שהוא קורא אותם? קורא אותם, זוכר אותם בעל פה. אבל השאלה, יש שאלה בהלכה, אם זה מועיל, אם זה יש שכר של לימוד תורה. וכתוב, הדור הדור, ואל תצטרך לבן הדור. זה לא חוכמה שאני אמצא פטנטים לא טבעיים כדי לזכור. אני צריך להיות זכרן מטבעי, כמו שאמרנו, מיני שיטות. לדעת איזה שיטות, אני אגיד עוד כמה דברים. יש בירושלמי מסכת ברכות שתי שיטות, אחד של רבי תנחום, אחד של רבי יוחנן. רבי יוחנן אומר תיזהר, אומר אחד, אומר תסתכל, תעיין בלימוד, תעיין אז תזכור. רבי תנחום אומר תסתכל בספר שאתה לומד, תסתכל בספר וזה יעזור לך ללמוד. הגמרא בעירובין אומרת, יש עוד סגולה שילמד, שיזכור, שהוא יגיד בפה ויבין בלב, שנאמר בפיך ובלבבך לעשותו, להסתכל וגם להבין, מחשבה במעשה, וגם עוד דבר, לדמיין. למשל הוא לומד הלכה, אז הוא ידמיין בדיוק את המעשה לפניו. הוא לומד הלכות שבת, הריגה, הוא לומד שחיטה, אז הוא ידמיין בדיוק איך סוחטים כעת בגד, איך סוחטים זה, ומה אסור, מה מותר, איך יהיה בצורה מותרת, איך יהיה בצורה אסורה. וכן, הוא לומד כל דבר ודבר שהוא לומד, להמחיש, וגם אם הוא לא יכול להמחיש ביד, ימחיש במוח. איך זה, וככה הוא יזכור. ויש עוד הרבה, הרבה דברים. רק אני אזכיר משהו מרבי יעקב קצין, כיוון שהזכרנו אותו, עליו השלום, היה איתו מעשה נורא. פה יש בית הכנסת צופיוף. אתם מכירים את בית הכנסת? שאתם הולכים פה בסמטה, בגב של מוסיוף, הלכו עד סוף הסמטה, יש מיד שם בצד ימין בית הכנסת צופיוף. שם בית הכנסת צופיוף היו לומדים המקובלים, והיו שם בעיקר חכמי פורת יוסף, לפני שהייתה ישיבת פורת יוסף, היו לומדים שם. היו לומדים שם, והיה שם יהודי צדיק, קראו לו רבי דוד צופיוף, היה חסיד גדול, והבן שלו אחריו, הוא ציווה אותו אחריו להקדיש את המקום הזה לבית כנסת, עשה שלוש בתי כנסת בחצר למעלה, בקומה השנייה. ושם היו לומדים המקובלים, מורבי עליו השלום בימים נוראים היה מתפלל שם. שם עם המכוונים. שם, בדיוק באותו בית הכנסת של המכוונים, שהחלונות
פונות לרחוב אלינו, היה שם מעשה נורא. רבי שלמה צופיוף, הבן של רבי דוד צופיוף, היה אז הגבאי, כי אביו כבר היה זקן, ואולי כבר נפטר, אז, ובדיוק אז רבי יעקב קצין חלה, והיה במצב אנוש, וישכה בשערי צדק, ודוקטור ולח עליו השלום היה מטפל בו. אז היו מתפללים לרפואתו. והנה הוא רואה בחלום בלילה, הוא רואה בחלום שיש איזה זקן, יושב שם בבית הכנסת, והוא כותב בדיוק איפה הוא היה יושב. כותב בפינה הצפונית-מזרחית, בדיוק בזווית הזאת, כאן. פינה צפונית-מזרחית. והוא שואל מישהו, מי זה הזקן הזה? אמר לו, מה אתה לא יודע? זה הרשש, רבנו שר שלום שרעבי. אז הוא מהר רץ בחלום אליו ואמר לו, הרב, הרב. אמר לו, כן, הרים מעיניו מהספר, מה אתה רוצה? היה פניו כמראה מלאך אלוקים. אמר לו, רבי יעקב קצין, בנו של המקובל, הרב שאול קצין, הוא חולה, בבקשה להתפלל עליו. אמר לו, אני יודע, אני יודע. אני באתי לכאן היום כדי להתפלל עליו, כי פה הוא מתפלל. אני יודע, אני מתפלל עליו, ואל תדאג, הכל יהיה בסדר. ונעלם. קם והלך לבית חולים, לשערי צדק, סיפר לו שכך וכך הוא ראה, ובאמת מאותו יום, במשך שבוע, הלך והתאושש עד שהתרפא.